היי, שמעתם פעם על פטנט הכי קל לשיפור הזוגיות? מה לא? שמי עדנה איש שלום, אני מאמנת לזוגיות. הפטנט שאני עומדת לספר לכם עליו הוא עד כדי כך פשוט, שרוב האנשים פשוט לא חושבים עליו. זה נשמע טריוויאלי כל כך שזוגות רבים פשוט מניחים שזה אמור לקרות מעצמו. אלא שמה? זה לא קורה. אני מדברת על תכנון יומי משותף. תכנון יומי משותף הופך אתכם משני אנשים שחיים ביחד, ושהחיים שלהם משיקים מדי פעם, ליחידה אחת שיכולה גם לעשות שני דברים שונים באותו זמן. ולמה לעשות תכנון יומי משותף? כדי ליצור שיתופיות ומעורבות שלכם אחד בחיי השני, ובשביל תחושת הביחד והתמיכה. כאשר תעשו תכנון יומי משותף, תזהו נקודות השקה משותפות. למשל, ששניכם פנויים לצהריים, מחר. אתם גם יכולים לזהות מקומות שבהם לוח הזמנים שלכם לא תואם. למשל, שישיבת ההנהלה הדחופה שנקבעה לערב נופלת בדיוק כשרצינו לקנות ספה. מעבר לבהירות ולידע הבסיסי שלכם אחד לגבי היום של השני, התכנון המשותף יוצר שקיפות ומונע אי הבנות. למה עוד כדאי? כי יש בונוסים. למשל, כשאתם מזהים שיש נקודות משותפות של שבירת שגרה, יציאה לחופשה משותפת. ועוד סיבה חשובה, אם מתרגלים תכנון יומי משותף בזוג, זה הרבה יותר קל כאשר הילדים נכנסים לתמונה. אחרי שהבהרנו למה, נעבור לאיך. איך לעשות תכנון יומי משותף? כל יום, פעם ביום, אפשר בערב, אפשר בבוקר, איך שנוח לכם. תדאגו ללוח תאריכים, משהו כזה, אפשר לוח אחד מכם, כותב את הפעילויות שלו, למשל, פילאטיס ב-6, או חדר כושר ב-7. ואז אתם יכולים לוודא אחד עם השני מתי כל אחד עושה את הפעילויות. אתם יכולים לראות את זה. ואם יש חתונה, אז כותבים חתונה, שזו הפעילות המשותפת, בשעה 8 בערב. לא מספיק לתלות את ההזמנה של החתונה על המקרר, תרשמו על הלוח. תוודאו שהאירוע נכנס ליומן של שניכם. אז דיברנו על הלמה, על האיך, ונעבור למה. מה נכנס לתכנון היומי המשותף? כמה דברים. זמן איכות זוגי, זמן איכות אישי, עבודה שגולשת מעבר לשעות הרגילות, משפחה וחברים. ואני אפרט. בזמן איכות זוגי נכללים כל הבילויים המשותפים שלכם כזוג, בחוץ וגם בבית. מתי אתם יוצאים? מתי אתם אוכלים ביחד? מתי יש לכם זמן לשיחה אינטימית, צפייה משותפת בטלוויזיה? ומתי אתם עושים סקס? לא חייבים לכתוב ביומן, בטח שלא על הלוח על המקרר, אבל כדאי לדבר על זה. זמן איכות אישי, הכוונה שאינו כולל את בן הזוג. הקוסמטיקאית, הפילאטיס, חדר הכושר שלך, לימודים, הגלישה בים וכו'. עבודה שמעבר לשעות הרגילות, הכוונה אם את בדרך כלל חוזרת בשעה מסוימת, בשעה 6, את אמורה להגיע אחרי 8, חשוב שתודיעי על כך. נשמע ברור, מובן מאליו, וכמובן פגישה עם משפחה וחברים שתהיה מסונכרנת, מתי אנחנו נפגשים ועם מי. יופי, אז עכשיו הכל ברור. למה, איך ומה להכניס לתכנון היומי המשותף. אז יאללה, ליישום. יש לכם עוד שאלות? אתם מוזמנים לפנות אליי באתר האינטרנט שלי, עדן קואוצ'ינג, או לחפש אותי, עדנה איש שלום בגוגל. להתראות בטיפ הבא. כל אחד מכם יכתוב את הפעילות שלו על הלוח. ספונטנית.